תקשיבי, אני חייבת להגיד לך משהו שאני כאילו לא כזה סגורה עליו, אבל לפעמים אני חושבת שאחת מהקונספירציות הכי גדולות בעולם זה שהעניין הזה של הזוגיות. כאילו שלא טוב להיות האדם לבדו. ברגע שאנחנו מגיל 0 מלמדים אותנו שבלי זוגיות את חצי בן אדם. כאילו את חצי, לא שלמה. את צריכה למצוא את הבן אדם הזה שיהפוך אותך לבן אדם שלם. את כרגע חסרה. את לא יכולה, לא יודעת, את לא שווה, או את כישלון, אם את לא מתחתנת, לא נכנסת לזוגיות, את כל הזמן מלמדים אותך שאת חסרה, ולבד את לא יכולה להיות שלמה, את לא יכולה להיות מלאה לבד, את חייבת את הבן זוג הזה, ואת מסתובבת עם הכישלון הזה תקופה ארוכה, ואז יש אנשים שמתחתנים, ואז אחרי זה מתגרשים, וכשהם מתגרשים אז הם אנשים עוד פעם, חוזר להם התחושה הזאת של הכישלון, ושהם עשו משהו דפוק או משהו דפוק מהם, ויש אנשים שמגיעים לדיכאון, וכאילו, עצות ודיכאון, ואז יש כאלה שמתאבדים, ואתה לא יכול להיות שלם לבד, כי אתה חצי בן אדם, אתה חצי, זה אחת הקונספירציות הכי גדולות בעולם, כי וואלה, אנחנו שלמים, כן, אנחנו יכולים להיות שלמים לבד, ואנחנו מלאים, ואנחנו יכולים למלא את עצמנו, ובסוף זה הכל אנחנו, כן? אבל כאילו, התמיעו את זה, כי בן אדם שהוא מרגיש כישלון, בחצי, ותמיד צריך לחפש את הבחוץ, צריך תמיד לחפש איזה אישור, צריך לחפש איזה מישהו שימלא אותו, ואז בן אדם כזה הוא בן אדם פגיע, אבל בן אדם פגיע אפשר לשלוט בו. אז מה, יכול להיות שהכניסו לנו, כבר הביאו לנו בתנ"ך הזה, כל הדבר הזה, הקונספירציה, שכבר לא יודעת מה, תכנתו אותנו כבר שנים, שלא טוב להיות... מבריאת העולם. כן, מנגנון שליטה. ככה אפשר לשלוט בבן אדם, שהוא תמיד מרגיש חסר, שתמיד מרגיש שמשהו אחר. אבל מה הפואנטה שלהם? שכאילו... אם את מרגישה כישלון וחסרה ופגיעה, ואפשר לשלוט בך. בן אדם שהוא מרגיש שהוא עוצמתי עם עצמו, והוא לא צריך שום דבר, אז הוא לא נשלט, אי אפשר לשלוט בו. אבל אתה יכול להיות גם עוצמתית במערכת זוגית. ברור, יש מערכות זוגיות אבל אני לא חושבת שזו קונספירציה, דרך אגב. כן. אבל אני כן חושבת שבאמת החברה שלנו גורמת לנו כל פעם להרגיש, כאילו זה לא קונספירציה, אבל כן יש מרדף כזה, שכאילו זה גם משהו תרבותי, זה גם משהו דתי, שכאילו אנחנו חייבים להשיג משהו מסוים, ויש את הלחץ הזה כל הזמן, סביב הגיל, כאילו את חייבת להשיג איזה גיל מסוים, הזוגיות, הילדים, את זה כאילו באמת לחץ. כי אני חושבת שאנחנו קודם כל צריכות למלא את עצמנו, כאילו שהכלי שלנו יהיה מלא, להרגיש שלמות, גם בלי זוגיות. לא חייבת להיות, כאילו לא חייבת להיות בזוגיות כדי להרגיש שלמות, או שחסר לנו משהו. כן. את יכולה גם להיות בזוגיות עם חוסר, ולהרגיש בודדה, ולא שכאילו, ולא רואים אותך, ולא שומעים אותך, ואת יכולה להיות בלי זוגיות, ויש לך את מלאה, יש לך עבודה טובה, יש לך את מה שאת רוצה. אם את יכולה להיות בלי זוגיות ומלאה, אז למה אני צריכה את הזוגיות הזאת? אז זה נראה לי תלוי בן אדם. יש אנשים שיכולים להרגיש בזוגיות, שחייבות זוגיות, ולהרגיש את השמלאות, יש כאלה שכאילו עם השנים הם לומדות להכיר את עצמם, ולא שמחות עם הזמן שלהם, הנוכחות שלהם, עם הזמן שלהם. כן. האמת שבכלל המשפט הזה לא טוב להיות האדם לבדו, נכתב לגבר, לא? לא לאישה. לא לחווה. לא לחווה, אז החווה היא לא, טוב לא להיות לבדה, אז אולי... אנחנו יכולות להסתדר. אולי הצליחה לשכנע אותי, אני עדיין לא בטוחה. אני בעצמי גם לא בטוחה, הכל טוב. הכל טוב, זה תיאוריה, בוא נחשוב על זה. כן, בטח, בלי בונה אנחנו לא פה. סנת, ליג'יטו? מימיטו? תינישיטו?